אז פתחתי עמוד חדש פה ביוטיוב. באמת חשוב לי להגיד לכם כל מיני דברים שנוגעים לי ללב. עמוד לפיצ'י טויז, עמוד לשאלות. וככה אני באמת ממש אוהבת אתכם. בבקשה בלי תגובות רעות. אגב, זה לא יפלוט. זה. סתם נראה לכם. וככה אני מדברת. מה קורה? בבקשה לשידורים חיים. מה נשמע? תעשי בטיקטוק. לא יחסים לך את העמוד גם. ביוטיוב, סליחה. אז רציתי להגיד לכם כמה דברים שנוגעים ללב. בבקשה, כל הזמן תאמינו בעצמכם. תגידו, אתם יפים. באמת שאתם יפים. ואני פתחתי עמוד לפיצ'י ולשאלות. כמובן אני אעלה פה הכל. זה בגלל שהבאנו את הפנים עלינו. לסדר שלוש דקות, תקשיבו. אני באמת אעלה לכם פה הכל. מה זה בקיוב? כן. זה לייב? לא. אז מה את שקרת עליי? אני לא אמרתי לך שזה לייב. והנה זה העמוד שלנו. אני דופק לי בומבה. אני גם רוצה אבל. אייל לוי, אם אתה רואה את זה אתה מלך, סקילר.